Lighthouse Family, Postcards from Heaven, the new album, out now. אוקיי, חזרתם אלינו לטופ 5,000 אזכורי סינמוזס הכי סינמוזסים שהיו אי פעם. 5 שנים למפעל המטורף הזה, מי היה מאמין שהוא ימשיך? ואיפה לא הזכירו אותו? איפה לא חלקו כבוד לדבר המדהים הזה? בהרבה מקומות, אבל איפה כן? בעזריאלי, וואו, ריגשתם אותנו מאוד, עזריאלי. על הר האברסט, חבורה של מטפסים מדהימה, ובכניסה לאופקים. וואו. ואחרי המחוות הקטנות האלה, הנה מחווה קצת יותר גדולה שנכנסה לטופ 2 המחוות הגדולות ביותר שהיו, מחווה ששמה את האוסקר על המפה בתור הטקס הראשון של הקולנוע שהזכיר את האירוע הבאמת חשוב של השנה. חמש שנות סינמוזס. 44 סדרות. 177 סרטים. 20,237 דקות. שהן 337 שעות ו-17 דקות. שזה בערך כמו לצפות ב-963 פרקים של חברים. תראה טל, כן. כל שנה היא חשובה, אבל יש כאלה שהן חשובות יותר. יש שנים שחשובות פחות, יש שנים שפחות חשוב להן. אבל יש שנה שמגיעה לפרס מיוחד. בוודאי. אז פרס לשנה הטובה ביותר בסינמוזס אי פעם, כל פעם, אף פעם, היא... איפה המעטפה שלנו? וואו, זה אפקטים. אוקיי. 1992, עם 9 סרטים בסינמוזס, קבלו אותה! איזה יופי, כל הכבוד לטקס האוסקר החמודים, באמת, סוף סוף קרה משהו מעניין בטקס המעניין כל כך הזה. עכשיו תראו, כל כך הרבה מילים נאמרו על הסינמוזס, כל כך הרבה עיקר וכל כך מעט אפל, וכל העיקר הזה בעצם הוגד לספיישל של 52 פרקים על הסינמוזס, כל אחד מהם 42 דקות, ואנחנו בעצם הצלחנו למצוא לכם רגע אחד קטן שהכנסנו אותו לטופ 5 קטעים הכי חשובים של הסינמוזס. בבקשה. ומה הקטע של רונית אלקבץ לבכות על הגט הזה? לא הבנתי. כן אחי, גט, כאילו מה רע בשלום בית? אי אפשר להשלים? לא הבנתי. כולנו אחים, יחד ננצח, כל זה. במקום זה רק היפרדות. זה הבעיה של השמאל, רונית אלקבץ. האם אתה תמיד מכבד את הסרט? אימוג'י הגעה זה מחייב? מה קורה כשאתה מביא קינוח ואף אחד לא אכל ממנו? מוזס היא כאילו משה רבנו? זה בסדר אם אני לא יודע מה זה מבחן בחדל? אנשים שולטות כאילו? פה יושבים פה, הרבה יותר קטן ממה ש... טוב, אף פעם לא... כמה מזרחים יש אצלכם בקבוצה? אפשר לספור ברבעים? מתי הבנת שאתה חלק מכת? עכשיו.